ברוכים הבאים לשיעור על מזמור קו"ו. מזמור קו"ו מתאר את חטאי בני ישראל ממצרים. עם ישראל נמצא בגלות, מבקש לחזור לארץ ישראל, ובזכות הברית של השם עם עם ישראל הוא מבקש לחזור לארץ ישראל. מזמור קו"ו עוסק במוטיבים ובסיטואציות מאוד מאוד דומים למזמור הקודם קה, ובצדק קראו לשני המזמורים האלה המזמורים התאומים. עד כמה שהם דומים על ידי מוטיבים ונושאים מקבילים, הרי יש בהם אופי שונה לחלוטין. מזמור הקודם תיאר את ההנהגה של השם בחסדו לפי ברית האבות, וההנהגה הזאת מובילה את עם ישראל לחזור לארץ ישראל בשמחה. המזמור שלנו, על דרך הניגוד להנהגה של השם, מתארת את ההתנהגות החוטאת של עם ישראל, שהם לא הקשיבו ולא עסקו באותו ייעוד היסטורי. והמזמור שלנו בפסוק ו' כבר מודה בוידוי: חטאנו עם אבותינו, האבינו והרשנו, אבותינו במצרים לא השכילו נפלאותיך, לא זכרו את רוב חסדיך, וימרו על ים בים סוף. ויש תיאור ארוך מאוד של חטא העגל, של חטא קורח, של חטא בעל פאור, של החטאים של עם ישראל, עבודה זרה, אחרי שגלו מארצם. אז אם המזמור הקודם תיאור היסטוריה מזהירה מצד השם וההנהגה שלו, הרי המזמור שלנו מתאר על דרך הניגוד, אבל אנחנו לא עמדנו בדרישות ולא קיימנו את הייעוד, והם מאוד דומים. זה פותח בנפלאותיו אשר צריכים לזכור, וזה פותח בנפלאותיו שלא זכרנו אותם. לפני שניכנס יותר לעומק של הניגוד, ובעצם של הניגוד של המזמורים התאומים, אשר גם חותמים את כל הספר הרביעי ומכינים את פתיחת הספר החמישי, נעסוק קצת בכמה הערות על המזמור עצמו. המזמור ארוך מדי כדי לקרוא אותו, אבל אפשר לראות שבעצם שלושת המזמורים, קה, קו"ו וקז, באורך דומה של 45, 48 פסוקים, 43 פסוקים, המזמור הבא, קז, הם עוסקים בעם ישראל וארץ ישראל, חוזרים לארץ ישראל. ויש פה מרכיב מאוד מאוד מעניין, שהמקבילות, יש ניסוחים מקבילים לאורך קה, קו"ו וגם לקראת קז. ובכך נוצר הרושם שיש פה לא רק רצף במחשבה, אלא איזה ניתוח שהגל קורא לזה תזה, אנטיתזה וסינתזה. התזה בקה אומרת, השם בהנהגתו את עם ישראל בחסדיו, על פי ברית האבות, מביא אותם מהגלות לארץ ישראל. האנטיתזה, עם ישראל לא עמד בייעוד הזה, ולא זכר את נפלאותיו, ולא הזכירו נפלאותיך, ולא הבינו. כיוון שלא הבינו, לא עמדו בייעוד. וזה מזמור קו"ו, ההתנהגות החוטאת של עם ישראל כלפי השם. ויש בסוף תפילה, הלוואי שנזכה לקיבוץ גלויות, הושיענו השם אלוקינו וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. להודות ותהילה, הלל והודאה. אם יש לנו ייעוד בקה, הרי הייעוד הזה לא עמדנו בו, הלוואי שנצליח בכל זאת. ומזמור קז, הוא יפרט את זה כפי שנראה עוד מעט. נראה עכשיו את כמה ניסוחים מקבילים שמחברים את שני המזמורים האלה יחדיו. לא הספקנו מקוצר זמן להיכנס לעולם הפנימי של מזמור קו"ו, הסתפקתי בכך שיש תיאור מקביל של ההיסטוריה של עם ישראל ממצרים עד ערב כניסה לארץ ישראל, שעוסקת בחטאים אבל הפספוסים של עם ישראל להכיר ולהתבונן בהנהגת השם. המזמורים דומים על ידי הפתיחה הדומה, הודו לשם במזמור הקודם, ובמזמור שלנו, הללויה, הודו לשם כי טוב, כי עולם חסדו.
שם נאמר, התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי השם, ופה נאמר, להתהלל עם נחלתך, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. המזמור הקודם חתם, בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצורו, הללויה, בשביל זה נכנסים לארץ ישראל, כדי לקיים את התורה, והמזמור שלנו מבקש, בסוף, הושיענו השם אלוקינו וקבצנו מן הגויים להודות לשם קודשך להשתפח בתהילתך ואמר כל העם אמן הללויה גם פה הללויה ותקווה לחזור לארץ ישראל אז זה המסגרת החיצונית שבצורה מובהקת מחברת את שני המזמורים האלה על דרך הניגוד ליחידה אחת אבל יש כמה ניסוחים שבצורה מאוד חכמה המשורר משתמש באותם ניסוחים על דרך הניגוד המזמור הקודם המתאר, הודו לשם קירו ושמור, הודיעו ועמים עלילותיו. עלילותיו של קודש בריחו, דהיינו הניסים והנפלאות שלו, להנהיג את עם ישראל, אלא עלילותיו. והעמים אמורים להודיע להם כי הם מבינים. אבל עם ישראל במזמור קופוו, הם הגיבו בצורה לא תקינה על עלילותיו וחסדיו של השם. אצלנו נאמר במזמור קופוו, פסוק קפטט ולמטט, ויחאיסו במעלה להם, ותפרץ במגפה. ויתמאו במעשיהם, ויזנו במעלה להם. במקום להכיר את הנהגת השם, ואת עלילותיו הטובות עם ישראל הכחיש, והתנהג בצורה לא תקינה ולא מתאימה, ויחאיסו במעלליהם של עם ישראל הפעולות הלא טובות, ויתמאו במעשיהם ויזנו במעלליהם. הניגוד הזה בניסוח די ייחודי של עלילותיו הטובות של השם ומעלליהם הלא טובים של עם ישראל מלמד מסר חשוב מאוד. יש הנהגה של השם לטובה ויש התנהגות של עם ישראל והיא פספוס. במזמור הקודם נאמר, זכר לעולם בריתו, לישראל ברית עולם, כי זכר את דבר קודשו, השם זוכר. וגם במזמור שלנו, בסוף חוזרים בתשובה ואומרים, ויזכור להם בריתו, וינחם קרוב חסדיו, אבל לאורך המזמור נאמר, אבותינו במצרים לא השכילו נפלאותיך, לא זכרו, נפלאות בארץ חם לא הבינו אותם. המזמור הקודם ביקש, שיחו בכל נפלאותיו, זכרו נפלאותיו. מה שהמזמור הקודם ביקש ומצליח, המזמור שלנו מראה את הפספוס. ויש עוד כהנה וכהנה ניסוחים, ואני רוצה להתרכז על זה, שהמזמור הקודם דיבר על כך שיוסף היה מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו ומושל בכל קניינו. כיוון שעם ישראל הלך בדרכו של השם, אז עם ישראל היה מושל גם בגלות. המזמור שלנו משתמש בניסוח של בשורש אותו שורש, אבל הדרך הניגוד הפוך. ויתנם ביד גויים וימשלו בהם שונאיהם. הממשלה הייתה של האויבים על עם ישראל. והניסוח ארצות גויים שמזמור הקודם חתם בחגיגיות ובשמחה, ויתן להם ארצות גויים ועמל לאומים יירשו. המזמור שלנו אומר, אתם יצאתם לגלות. ארצות גויים שקיבלתם במזמור הקודם, בזכות הנהגת השם הטובה עליכם, לא עמדתם בציפיות, והמזמור שלנו אומר, ולהפיל זרעם וגויים, ולזרותם בארצות. אתם, הזרע של עם ישראל יצא לגלות, לגויים, ובארצות אחרות, כי לא עמדתם בדרישות ובייעוד שלכם. זה ניגוד בולט מאוד של הניסוח. ויתן להם ארצות גויים, קיבלתם מהגויים את הארץ שלכם, אבל כיוון שלא עמדתם בדרישה, יצאתם לגלות, וארצות גויים מתפצל לניסוחים, שני ניסוחים, שני חלקים, להפיל זרעם וגויים ולזרותם בארצות. ואם כן, יש פה תחושה של לא חזרנו כי לא עמדנו בייעוד. אנחנו עכשיו זוכרים את הייעוד ואנחנו מקווים
לקיים את הייעוד ומתפללים בסופו של הייעוד על הפספוס הזה עם וידוי. אנחנו אומרים חטאנו עם אבותינו, אבותינו במצרים לא השכילו נפלאותיך, אנחנו כן נזכור ונראה את ההיסטוריה בדרך מעמיקה ונבונה כדי לעמוד בייעוד ובשליחות שלנו. זה הניגוד של המזמורים התאומים שמלמדים מסר כזה חשוב במובן של תזה ואנטיתזה. בכך בעצם מזמור קובב חותם את הספר הרביעי. ואני רוצה להעיר שתי הערות קצרות על החתימה. ברוך השם אלוקי ישראל מן העולם ועד העולם, ואמר כל העם אמן הללויה. החתימה של המזמור, של הספר הרביעי במזמור שלנו מאוד דומה לחתימה של הספר הראשון בסוף מ"א. ברוך השם אלוקי ישראל מהעולם ועד העולם, אמן ואמן. כאילו אנחנו מוכנים לשקם את המצב כפי שהיה בימי דוד המלך, סוף ספר ראשון. זה השאיפה, ולכן הדמיון בין שתי החתימות האלה כל כך בולט, כמעט זהה. אבל יש שני הבדלים חשובים מאוד. אצלנו נאמר, ואמר כל העם, אמן הללויה. העם לא מצוטט בכל החתימות האחרות. עכשיו, עם ישראל שחוזר לעיר בת דוד חנה, ועם ישראל רוצה להתחדש בימי, אחרי קיבוץ גליות, בימי שיבת ציון בארצו, העם עומד במרכז. הזיכרון ההיסטורי זה לדוד. זיכרונות העבר, ברית אבות, יוסף, משה, כל העבר ודוד. עכשיו כל העם הוא בעצם הולך בדרכו של דוד עבדך, ואנחנו עבדיך שרוצים ללכת בדרך ההיסטורית הזאת ולהתחדש בארץ ישראל לפי התבנית, לפי הזיכרון, הדוגמה ההיסטורית של דוד. ואמר כל העם אמן הללויה. הניסוח של ואמר כל העם אמן הוא מזכיר לנו את הניסוח בספר דברים בהר עיבל, ששם נאמר 12 פעמים, וארור האיש אשר לא יעשה, ואמר כל העם אמן. אצלנו נאמר, ברוך השם אלוקי ישראל, מן העולם ועד העולם, ואמר כל העם אמן. אנחנו רוצים להתחייב, ללכת עוד פעם, להיכנס לארץ ישראל, כמו בשעתו בתקופת משה. להבין בין טוב לרע, וזה המסר, בין קוף ה' לקוף ו', אנחנו רוצים להבין בדרך נכונה ונבונה ולעמוד בייעוד ההיסטורי שלנו, כמו שנאמר בתקופת משה ערב כניסתם לארץ ישראל, ואמר כל העם אמן, ככה גם אצלנו נאמר, ואמר כל העם אמן, ועוד מעט ניכנס לארץ ישראל, כפי שנראה במזמור הבא. יתרה מזאת, החתימה אצלנו מוסיפה, בניגוד לכל החתימות האחרות שחותמות אמן ואמן, חתימה של ספר ראשון, שני ושלישי, החתימה שלנו היא, ואמר כל העם, אמן, הללויה. ונכנסים מאישור של האמונה, אני מאמין בכך, לאישור של, מהאישור האמוני, להתלהבות של להלל. וכל ספר תהילים חותם בכל הנשמה, תהלליה, הללויה, בסוף הספר החמישי, ולאורך הספר החמישי, נראה הרבה הרבה מוטיבים של להודות ולהלל להשם. בכך בעצם, סוף ספר רביעי, עומד ערב כניסה לארץ ישראל, הושיענו השם אלוקינו, וקבצנו מן הגויים כבקשה, אנא תכניס אותנו לארץ ישראל, והספר החמישי הוא יפתח, באותו ניסוח של קבצנו, אבל לא בלשון בקשה, אלא בלשון הודאה. ספר חמישי יפתח, הודו לשם כי טוב כי לעולם חסדו, יאמרו גאולי השם, אשר גאלה מיד צר ומארצות, קיבצם ממזרח וממערב, מצפון ומים. ביקשנו בסוף הספר הרביעי, וקבצנו מן הגויים בגלות, בספר חמישי, נמצאים בימי שיבת ציון בארץ ישראל ומודים להשם בהלל והודאה מארצות קיבצם. זה המעבר, והפרשנות ההקשרית היא מאוד מאוד ברורה במזמורים האלה עם מסרים חשובים ביותר. אם הגדרנו עם כך את מזמור קוף ה' כתזה של השם,
הנהגת השם את ישראל לפי ברית האבות החיובית, וקובב כאנטיתזה, התנהגות החוטאת של עם ישראל כלפי השם, עם תפילה לתיקון ולקיבוץ גלויות, הרי מזמור קובזיין, ובזה כבר נקדים הערה למזמור הבא, בתחילת הספר החמישי, ממשיך את אותו רעיון. בימי שיבת ציון יש אתגרים של תחיית עם ישראל בארצו, להבין את העבר, להבין את הנס, ולהבין את חסדו ונפלאותיו, ולהודיע אותם לבני אדם. אנחנו צריכים להפנים את ההנהגה הנפלאה של השם, קופי, את החטאים שלנו לאורך ההיסטוריה קופוו, אבל אם חוזרים לארץ ישראל, לא נחטוא עוד פעם, אלא נדע לתקן ולהתנהג בדרך תקינה, וזאת הסינתזה של שני המזמורים שאנחנו עוסקים בהם עכשיו. בכך אנחנו חותמים את הספר הרביעי, והספר הרביעי עם שני המזמורים שלו, קובהי קובב, שני התאומים, מתארים את הנהגת השם הטובה והתנהגות של עם ישראל בעבר החוטט. לקראת העתיד צריכים להפנים את זה ולתכנן עתיד טוב יותר. אני רוצה להגיד הערה קצרה לקראת סיום הספר הרביעי. הספר הרביעי פתח עם תפילה למשה איש האלוהים, מתאר את הנהגתו של משה, את ההוראה של משה עד מזמור קוף, וחזל כבר עמדו בזה שמשה אמר את מזמור צדי עד למזמור קוף, כי אין שם ייחוס בכותרת, אין שם ייחוס אחר בכותרות, לכאורה הכל מצד משה, להבין את מלכות השם, מלכות השם של עם ישראל, של העולם כולו, בבחינת מה שמשה אמר בשירת הים, השם ימלוך לעולם ועד. ולמרות שדוד חטא, למרות שדוד בסוף ספר שלישי ירד כביכול מהבמה, איך חסדיך הראשונים אדוני נשבעת לדוד באמונתך, ולא רואים את דוד, אבל אחרי שבתורת, לפי תורת משה עם ישראל מתקן את הדרך שלו, מוכן לקבל מלכות השם ולתקן את עצמו לקראת עתיד יותר טוב, מזמור קוף א' וקוף ב' קוף ג' מדברים על מלכות בית דוד שחוזר לאתרה, לחזיר אתרה ליושנה, ויש פה תהליך של גאולה, חזון של בריאה, חזון של התבוננות מחודשת בהיסטוריה ובבריאה כולה, ומשה רבינו מצוטט 8 פעמים בספר תהילים, מתוכם 7 פעמים לאורך הספר הרביעי. משה יחד עם זיכרון דוד מביא את עם ישראל להתבונן בהיסטוריה לקראת חזרה לארץ ישראל. ובכך אנחנו בעצם סוגרים את הספר הרביעי שהוא כל כולו שיקום בעזרתו של משה, בעזרתו של הדמות ההיסטורית של משה יחד עם דוד המלך ועם ישראל, ואמר כל העם אמן הללויה, חוזר בהלל והודאה לארץ ישראל ויבנה את ארץ ישראל כפי שנראה בתיאור הנפלא של הספר החמישי כפי שנראה בהמשך.